זה התיאטרון. ספרה. אתה, who arrived? עומד, עליה, אינטל. And what time is it? It's like 10 minutes after the call. חושבנו שזה ב-12. יאללה, יאללה, stage fast. בגיל 25 יצרתי את מימונה. אני גם אחד מהבעלים של הלהקה, גם המנהלת האומנותית. אני גם אימא ואני גם חברה. Bless your asses. יאללה יאללה לבמה. תשעה שבועות כבר מופיעים, שבע אורחות בשבוע. I can't believe we're missing Ila. איפה היא? She's having sex with Marco. יש הרבה עומס. התפקיד שלי הוא לתת להם כוח ולא לוותר על כלום. לתת להם הרגשה שיש לה נשאוף. Guys, you're laughing too much. It means you're having a good time. We're here to work. Do it again. של כולם להיות מלוטשים ולעשות את הכל באחידות. ואז שחקן אחד עושה את היד שלו ככה, ועוד כולם מחזירים את היד, זה הורס את הקטע, הורס את הקטע, הורס את הקטע. לא כיף לי להיות בהופעה. זהו, יצאתי. It's fucking horrible. לא יודעת איך להירגע. כאילו, הגוף תשוש ורוצה לישון, והמוח שלי ימשיך לעבוד שעות עכשיו. מד, מסודר ולא מסמיד. אני מנסה עוד קצת את רמת האנרגיות שלי. וכל הלחץ, כאילו, המדומה. אני אומרת לעצמי, כאילו, I'm alive. פאק איט. מה זה משנה? מה זה משנה? הכל לא משנה כלום. ועכשיו אני אצטרך לחשוב על משהו אחר. זה שאין לה עכשיו על אחותי ולא עכשיו על שום דבר, ואני אוכל להירדם. אולי כפיפות בטן. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake that healthy butt. Baby got ballet feet with the open booty. היום התעוררתי בתחושה ששום דבר לא באמת חשוב. לא משנה אם יש ילדים או אין ילדים. הכל עובר מהר נורא, ופה בטור, שאני רחוקה מהכל, אפילו רחוקה מהפרדה שלי מאמיר. יש בזה משהו שהוא מאוד בועתי כזה ותלוש. לא צריך להתמודד רגשית עם המון דברים. פה ריבים קטנים עם הכעס, המתח סביב ההופעה וסביב להפסיד כסף או לעשות כסף. אבל בסופו של יום, זו בועה. נכנס לתיאטרון. כפר נסע לי שקט. עכשיו אני עושה את מה שאני יודעת לעשות.